זה זיאד הוואד, המחבל משוחרר עסקת שליט שרצח לפני 3.5 שנים את ניצב משנה ברוך מזרחי זכרו לברכה, שהיה בדרכו עם משפחתו לארוחת ליל הסדר בקריית ארבע. הוואד הורשע אך טרם נגזר דינו. היום הגיע לבית המשפט הצבאי אל מנתו של מזרחי, הדס, שנפצעה בפיגוע, להעיד ולדרוש עונש חמור למחבל. לברוך נשארה אחות אחת, השאיר אמא מבוגרת אשר עד היום לא הצליחה להחלים, שבורה לגמרי. גם אנחנו כמשפחה מאוד קשה לנו. הפיגוע נוכח אצלנו, רודף אותנו, קשה לקום. הילדים שלי מטופלים פסיכולוגית. הפציעה שלי קיימת, נוכחת וכואבת. להגיע כל פעם לכאן נורא נורא קשה, זה כאילו לתקוע פעם סכין בלב, אבל זה חלק מהמלחמה שלנו נגד המחבלים. רוצה להגיד משהו? אסיים בכך. החוסר מאוד קשה, הכאב נמצא ואני תופסת את עצמי לא לבכות, לא לתת תענוג לאנשים שלא צריכים לראות אותי בוכה. מקווה באמת שהנאשם יקבל עונש חמור, שאני יודעת שגם לא מתאים למה שהוא עשה. הדעה שלי זה גזר דין מוות למחבל. אין לי הרבה מה לעשות. יש את זה בחוק, אבל אני יודעת לצערי שזה לא מיושם. הייתי גם בבגץ בהריסת הבית של מחבל. דרשתי, דיברתי, ונהרסת הבית. התביעה הצבאית ביקשה לבסוף שני מעשרי עולם מצטברים ופיצויים כספיים. המחבל, עוואד, בן 45, סירב לדבר בדיון. בנו, שהיה בזמן הפיגוע בן 18, הואשם בסיוע לרצח. בקרוב צפוי בית המשפט הצבאי לגזור את דינם של השניים.